אוקיי, מטרתי לדבר על פרכוסי חום, Febrile Seizures, שפרכוסי חום, כדי להגדיר אותם, זה סוג של הבחנה שבשלילה. כדי להגדיר פרכוס חום, לפי השם, אנחנו מבינים שזה מדובר בילד, בדרך כלל ילדים, שהם מפרכסים בזמן חום. אנחנו נצטרך לשלול הרבה דברים כדי להבין שהפרכוס הזה לא הגיע מאיזושהי מחלה נוירולוגית אחרת או איזה בעיה אחרת, בעיה אלקטרואיטלית אחרת, ואנחנו נראה את זה שהיא גרמה לפרכוס. ואחרי שאנחנו שוללים כל מיני גורמים אטיולוגיים שיכולים להסביר את הפרכוסים האלה, אז אנחנו קוראים לזה פרכוס שהוא פרכוס חום. אנחנו בדרך כלל מדברים על ילדים שהם סביב גיל חצי שנה לשש שנים, ובפרט בין גיל שנה לשנה וחצי. אנחנו מדברים על מצבים של חום שהוא מעל 38 מעלות, שלא נגרם מאיזשהו גורם אחר, אנחנו נראה אותם בעיקר לא גורמים של CNS infection, כלומר לא איזה מנינגיטיס או משהו כזה. אנחנו גם לא רוצים שיהיה ילד שהיה לו פעם א-פברייל סיז'ר, כלומר שהוא פרכס בלי חום, כי אז אנחנו אומרים שאולי פרכוס חום הוא איזשהו טריגר למחלה שיש לו ברקע, ואז בעצם לא פרכוס חום אלא פשוט טריגר למחלה שיש לו. אתם תראו שאנחנו בעיקר נרצה לשלול דברים אחרים, בעיקר במקרים שאנחנו נראה שנחלק את הפברל סיז'ר לכמה סוגים, בעיקר בחלק של הקומפלקס פברל סיז'ר אנחנו נרצה לשלול דברים אחרים. בדרך כלל זה קורה ב-24 שעות הראשונות, אנחנו נראה את המשמעות של זה, ואנחנו מדברים על rapid rising temperature. עכשיו, הנקודה הזאת של עליית חום מהירה יש לה משמעויות, כי למשל וירוסים שיודעים לעלות חום מהר, למשל HHV6 גורם לפרכוסי חום באופן יותר שכיח, כי הוא יודע לעלות חום מאוד מאוד מהר, ולכן הוא גם מאוד באסוציאציה לפרכוסי חום. אז בסדר, אז 24 שעות הראשונות זה בדרך כלל מה שקורה. עכשיו, יש לנו עוד דברים שיכולים לגרום לנו לסיכון מוגבר לפרכוסי חום, בין אם זה מחלות גנטיות, יש כל מיני דברים על תאומים זהים, לא זהים, ומה הסיכוי של אם אחד היה לו פרכוס חום גם לשני יהיה. וגם יש כל מיני חיסונים שלפעמים יש איתם אחריהם איזשהו מקרים של פרכוסי חום, בעיקר שמעתי על MMR. עכשיו, מבחינה פתולוגית, זאת אומרת המנגנון, אנחנו נראה ש... מבחינה מנגנונית, רק אני רוצה לסמן את זה, אז העיקרון הוא שיש לנו עירור יתר. אתם תראו פה שיש עירור יתר של נוירונים, בין אם זה נגרם בגלל הטמפרטורה שעולה מגבירה את העירור של הנוירונים, בין אם זה היפרוונטילציה שגורם לאלקלוזיס וזה גורם לעירור נוירונים, או בין אם זה ציטוקינים שמשתחררים בגוף והם גורמים לעירור נוירונים, ובכל מקרה, כל המצב של חום יכול לגרום לעירור מוגבר של נוירונים, ובעקבות זה יותר סיכוי לפרכוס, מה שנקרא פרכוס חום. עכשיו, פרכוסי חום אנחנו מחלקים לשלושה סוגים, ואני אעשה פה איזה עדכון קל. פעם היו מגדירים בעיקרון simple febrile seizure, complex febrile seizure ו-febrile status epilepticus, וזה עדיין נשאר. רק הזמנים טיפה השתנו. אתם רואים פה את הזמנים שאולי היו יותר פעם, ומה שאנחנו נעשה עכשיו זה ניקח מברשת ונתקן את זה. אז febrile status epilepticus, שזה המצב היותר קשה של הדבר הזה, הוא בעצם פרכוס חום שנמשך מעל 5 דקות. ברגע שהפרכוס חום נמשך מעל 5 דקות, אנחנו כבר מחשיבים אותו משהו שהוא קשה יותר, ויש לזה משמעויות טיפוליות. המשמעות טיפוליות שאנחנו נרצה גם לטפל בו עם תרופות, אבל אנחנו נראה את זה עוד מעט. אוקיי, febrile status epilepticus, התחלנו דווקא מזה, כדי להבין למה אנחנו לא רוצים להגיע. בדרך כלל מתחת לחמש דקות, זה בדרך כלל יהיה פרכוס חום פשוט, ואנחנו נטפל בו בצורה תומכת מלבד, כלומר אנחנו לא נוסיף תרופות וזה. שימו לב שגם intermediate seizures, בלי recovery נוירולוגי, זה גם נחשב שמשהו מתמשך, כלומר הדבר לא חייב להיות איזשהו פרכוס מתמשך חמש דקות ומעלה, אבל חמש דקות זה כל כך מהר, אבל עדיין. אנחנו לא חייבים שזה יהיה פרכוס חום מתמשך, אלא זה יכול להיות משהו שפשוט הילד לא יוצא ממנו, פרכוס חום שבא והולך, בא והולך, בא והולך. אם זה ממשיך מספיק זמן, אז זה יחשב משהו מורכב יותר. התחלנו דווקא מהחלק הקשה, אבל רוב המקרים בכלל simple febrile seizure. simple febrile seizure, בהתאם להגדרה של החמש דקות פה, אז אנחנו מתקנים את זה, למרות שבמרק תראו את הזמנים האלה כנראה,
אבל בוויקיפדיה ובאפ טו דייט אתם תראו את החמש דקות, שזה כנראה מה שיותר נוטים בו היום לעשות. אנחנו מדברים בסימפל פברל סיז'ר, שזה הכי שכיח, לפרקוסים שהם נמשכים מתחת לחמש דקות, קוראים פעם אחת במשך 24 שעות, ואנחנו נראה שהם קוראים יותר מפעם אחת, הם אולי חשבו קומפלקס, ואין להם סימנים פוקליים, כלומר, הפרקוס הוא בדרך כלל ג'נרליזד, הוא בכל הגוף, טוניק-קלוניק ודברים כאלה, והוא לא פוקל. כי ברגע שהוא יהיה פוקל, אנחנו נעבור לקומפלקס פברל סיז'ר. אז זה סימפל, שפעם הכי שכיח זה הוא. ואם נעבור לקומפלקס פברל סיז'ר, מספיק אחד מבין הבאים כדי להגדיר אותו ככזה, ויש לזה משמעות להגדיר קומפלקס, פברל סיז'ר כקומפלקס, כי אז אנחנו רוצים לעשות עיבוד וחיפוש אחר המקור בצורה יותר משמעותית, לאם יש איזה מקור נוירולוגי למשל, אז פרקוס חום מעל 15 דקות, אתם תראו שמעל 5 דקות אנחנו מגדירים את זה כבר כסטטוס, אז זה מספיק חמור, אז אמנם כתוב פה 15 דקות, אבל מעל 5 דקות אנחנו כבר נהיה בנורות דומות, אז על 15 דקות האלה לא הייתי שם איזה וטו. אבל בכל מקרה, הסימנים האחרים שהם מאוד חשובים, האם זה פוקלי, ופוקלי מכשיר אותנו יותר למקור שהוא בעייתי, למשל נוירולוגי. האם יש לנו יותר מפעם אחת במשך 24 שעות, כלומר, היה לנו פרקוס חום, אנחנו מסתכלים על 24 שעות אחריו, האם היה לנו שוב פעם פרקוס חום? אם התשובה היא חיובית, המשמעות היא שאנחנו נמצאים בקומפלקס פברל סיז'ר, שוב פעם אחד מתוך השלוש מספיק כדי להגדיר אותו ככזה, ופברל סטטוס אפילפטיקוס, פשוט מוגדר לפי הזמן, מעל 5 דקות, ושוב פעם על 15 דקות האלה לא הייתי שם וטו, כי אם כבר תוך 5 דקות אנחנו מדברים על סטטוס, אז 15 דקות טיפה בעייתיות לי פה. בואו נמשיך. אז כמובן שבפברל סיז'ר יש לנו הבחנה מבדלת שהיא כנראה תהיה מאוד רחבה, אבל רק ניתן פה כמה מילים. כמובן שזה לא יסגור פה הכל, כי למשל אם יש לנו הפרעה מטבולית כלשהי, ואנחנו נראה שאנחנו נרצה לבדוק מטבולי, אז גם זה יכול לעשות לנו, אבל דברים שכן אפשר לחשוב עליהם, אולי כדאי שאני אמחוק את מה שעשיתי, דברים שכן כדאי לחשוב עליהם זה למשל shake and chills, שזה איזה דבר שיש, בוא נקרא לזה צמרמורות כאלה, לא ניכנס לזה, אבל אם יש לבן אדם סתם צמרמורות באמצע החום זה גם יכול להיות, אבל לא ממש ניכנס לזה. CNS infection זה מה שאנחנו מאוד רוצים לשים לב אליו, כלומר אם יש למטופל מנינגיטיס אנחנו מאוד לא רוצים לפספס את זה, ולכן אנחנו נחפש את אותה פריחה פתחיאלית או שינויים נוירולוגיים או סימנים מנינגיאליים או סימנים של אנצפליטיס או מנינגיטיס שאותם אנחנו נחפש, שהם יכולים להיות אותם אלה שהם עשו פרובוק לפרקוס, כלומר הם אלה שגרמו, ואם אנחנו חושדים בהם נחפש אותם. עכשיו אתם תראו שיש מקרים שעושים LP ויש מקרים שחושבים על LP. אז אם אנחנו חושבים במנינגיטיס, אנחנו נרצה לעשות LP, הרי אנחנו נאבחן בדרך הזה אם המנינגיטיס ויראלית, לא ויראלית, או איזה סוג של מנינגיטיס יש לנו. לכן אם חושבים במנינגיטיס, אנחנו כנראה נרצה לעשות LP. עוד מקרה זה תינוקות או ילדים, או איך שתקראו לזה, בין גיל חצי שנה לשנה. שימו לב שאמרנו שהגילאים זה בין 6 חודשים ל-5 שנים, בעיקר בין שנה לשנה וחצי. אם אנחנו מדברים על ילדים בגילים האלה, 6 עד 12 חודשים, ובנוסף, גם הם לא חוסנו להמופילוס אינפלואנזה וסטרפ פנאומוניה, שתזכרו שסטרפ פנאומוניה הוא אחד הגורמים העיקריים למנינגיטיס, אחד השכיחים שגורמים לזה, אז אם הם לא חוסנו והם בגיל הזה, אז נשקול גם LP. אם המטופל הוא אנטיביוטיקה, אז גם נשקול NP. אפילו עד כדי כך שנקרא לזה necessary כל המקרים האלה, ולמה? מכיוון שאם המטופל נמצא על אנטיביוטיקה, הדבר יכול לעשות מאסק, לגרום לנו לא לשים לב לזה שיש לו סימנים של מנינגיטיס, ואז אנחנו חס וחלילה יכולים לפספס מנינגיטיס, מצב שבטח לא רוצים שיקרה. אז אנחנו רוצים לשקול מנינגיטיס, סטטוס אפילפטיקוס פברל סיז'ר, ו... אם הפרקוס קורה שוב פעם, כלומר, או פה, או בוא נגיד, בערך בזה, אז אפשר לחשוב על קומפלקס וכאלה, אז אנחנו נשקול LP. אז evaluation, אנחנו מחכים את זה, האם המטופל נמצא עם simple או complex. עם simple אנחנו ניקח משהו די פשוט, כולל סוכר, כן, אם יש לנו פגיעה נוירולוגית, עכשיו אם יש לנו למשל היפוגליקמיה או משהו כזה, ואיזה וורקאפ פשוט, איזה כימיה, ספירה וכאלה, לראות שאין לו בעיה אלקטרוליטרית, ובזה נסתפק. בקומפלקס אנחנו הולכים להרחיב את הבדיקות, ובהתאם למה שנמצא,
אם נמצא הפרעות שהן פוקליות כאלה, אז נחשוב על משהו נוירולוגי, ובהתאם לזה נחשוב לעשות לו CT או MRI או EEG, בהתאם לחשדות הנוירולוגיים. לחפש אלקטרוליטים, בעיות אלקטרוליטריות, בעיות מטאבוליות שיכולות לעשות את זה. תרביות דם, גלוקוז כמובן. אז אתם מבינים שבמקרים של קומפלקס פייבריל סיז'ר, שזה מה שאמרנו, אז לחשוב להרחיב את הבירור. טיפול, מבחינת אנטיפירטיק תרפי, זה עניין שיש להגיד עליו משהו, שאם למטופל כבר היה פרקוס חום, ואנחנו באותה מחלת חום נוכחית, ואנחנו רוצים למנוע עוד פרקוסי חום, אנחנו נרצה להוריד לו את הטמפרטורה, זה גם יעזור לשלוט על הפרקוסים אם יש. לכן אם כבר היה לו פרקוס, ואנחנו רוצים למנוע את הפרקוס בתוך המחלת חום הנוכחית, אנחנו מאוד רוצים לתת לו אנטיפירטיק, אבל אם מראש בתחילת מחלת החום היינו נותנים לו לפני שהוא פרקס את האנטיפירטיק, זה לאו דווקא היה מוריד לו את הסיכון, אבל אם יש לילדים שוב ושוב פרקוסי חום, אז בטח אומרים להורים כנראה תורידו לו את החום ותמנעו עליית חום מהירה. עכשיו אנחנו מחלקים את הטיפול לכמה זמן נמשך הפרקוס. אם נמשך מתחת ל-5 דקות, אנחנו מדברים על טיפול תומך, זאת אומרת שהוא לא ייפגע כשהוא מפרקס, שהוא לא יבלט הלשון והכל, שהוא את היציאות שלו שיוציא, שלא ייפגע עם משהו במהלך הפרקוס וכולי וכולי, ואנחנו לא מדברים בדרך כלל על טיפול תרופתי. זה בשונה כשזה מעל 5 דקות, 5 ומעלה, ואז אנחנו מתחילים לחשוב על טיפול תרופתי. אנחנו מדברים פה על בנזודיאזפינים בדרך כלל, קצרי טווח, למשל לורזפם, דיאזפם רקטלי. לפעמים צריך להגיע לאינטובציה, בייחוד אם יש אפניות ודברים כאלה. שוב פעם, הזמן מאוד מאוד חשוב פה, מאוד קריטי פה כדי להחליט על טיפול. אז למשל, דוגמה לטיפול בבנזודיאזפינים קצרי טווח, זה לורזפם, אתם רואים את המינונים, 0.05 עד 0.1 מיליגרם לקילו. אפשר לחזור על זה. אתם לפעמים רואים, יכולים לראות פה את המינונים. פוספוספניטואין, בדרך כלל מדברים על פרקוסים שפשוט לא עוברים, אז אפשר לתת את המינונים האלה שיש לנו פה. אפשר גם לתת דיאזפם רקטלי, בגילאים יותר קטנים. ועכשיו מבחינת החזרה של פרקוסי חום, אתם רואים שילדים שהיה להם פרקוס חום בעבר, בהינתן מחלת חום יש להם סיכוי לא קטן שיהיה להם פרקוס חום חוזר. לא ניכנס פה ממש לכל העניינים, כי לפעמים כשמדברים על קומפלקס פייבריל סיז'ר, אז מדברים גם על סיכונים לפרקוס בלי חום, כן, לא, אבל לא ניכנס לדברים האלה יותר מדי, רק נציין את העובדה הזאת, שאם היה לילד פרקוס חום, יש סיכוי שיהיה לו שוב פרקוס שהוא פרקוס חום. אוקיי, אז בזה אנחנו מסכמים על פרקוסי חום, פייבריל סיז'ר. דיברנו על זה שאנחנו צריכים לשלול משהו אחר, דיברנו על הפתולוגיה קצת, הפרדנו לסימפל, קומפלקס ופייבריל, אמרנו שהיום אנחנו מדברים על דוריישן של כדי לקבוע סטטוס אפילפטיקוס כבר החל מ-5 דקות, ואתם רואים שזה מתאים גם לטיפול שלנו, ש-5 דקות הוא הקאט-אוף שלנו, ולכן בהתאם לזה אנחנו נגדיר סימפל כמתחת ל-5 דקות כנראה, ובהתאם לזה שאין סימנים נוירולוגיים פוקליים וכו' וכו'. קומפלקס, אם יש לנו את הסימנים האלה, ופייבריל, סטטוס בהתאם לזמן. אמרנו קצת הבחנה מבדלת ומתי כן נחשוב על ALP ולא, כמובן שזה לא חד וחלק כזה, אבל אלה ההגדרות שמצאנו. Evaluation בהתאם לסוג של הפרקוס. טיפול, אמרנו את הטיפולים, עם מתי לפי הזמנים כן או לא טיפול תרופתי. בנוגע לטיפול להורדת חום קצת דיברנו, את הסיכויים לחזרה של פרקוס חום קצת אמרנו, ובזה אנחנו מסכמים על פרקוסי חום, על פייבריל סיז'ר. גם על גילאים דיברנו. תודה רבה לכם. יש תיקונים, הערות או תוספות, בבקשה לכתוב. שימו לב לתיקונים פה על הזמנים שאמרנו. תודה רבה להרי על הסיכום. קרדיט גם למרק, ל-up to date, לויקיפדיה, כל אלה מקורות שהשתמשנו בהם. תודה רבה גם לכם. זה על פרקוסי חום וזה הכל.